ומשהו בתחושה הזאת, בעומק, ב-23 מטר שהגעתי אליו, שהריאות מתכווצות והשרעפת כואבת והגרון חנוק לגמרי, האצבעות נתפסות ברגליים, זו אותה התחושה שליוותה אותי בכל היום הזה של השביעי והשמיני באוקטובר גם. כן, אני יודעת מה... אתה צריך להיות בדוינג, כי מאוד קל לי לשבת במלון ולשקוע, אז קודם כל זה מוציא אותך החוצה. דבר שני, זה באמת מנתק אותך. אתה חושב על זה, אתה לא חושב שום דבר אחר. אני חושב שגם דבר שלישי שזה גם עושה מדהים, זה שבגלל שהוא מעייף אותך בסוף, אז עוזר לך גם לישון בלילה. אתה מתיש את עצמך. אנחנו ביחד, הכנסנו את הניצולים, אחר כך חטופים וניצולים, כמו שאמרתי, ראינו להם יום יום את הדרך לים, את הדרך לעצירה נשימה נכונה, להכיר את השקט והדממה במים ולספוג מזה מה שיותר להמשך היום שהם בחוץ.